יעקב, אנחנו נמצאים בבית המלאכה שלך. בוא תסביר לי עכשיו מה אפשר לעשות עם אלומיניום. אלומיניום אפשר לעשות הרבה דברים, חלונות ודלתות. חוץ מה שראינו קודם הבלגי, יש חלונות רגילים, דלת עם פרספקס ופאנלית בחלק התחתון, דלת אלומיניום ממש. גגון לכניסה לבית, פרופיל אלומיניום מכופף עם פוליגל מלמעלה כדי שלא ייכנס מים, גשם. תריסי אלומיניום, תריס חשמלי שעולה ויורד, הוא גם כן מאלומיניום. בעצם גם פחיות הם מאלומיניום, זה אומר שהחומר הוא זול. החומר הוא זול, החומר הוא עמיד, הוא מוליך חשמל. אפשר למחזר אותו בכלל, אפשר לצבוע אותו באיזשהו צבע שרוצים, והוא חומר קל. איפה אנחנו נמצאים? אנחנו נמצאים בירושלים מול בית ראש הממשלה, בניין עתיק וישן, שאפשר לראות את ההבדלים באלומיניום בקומות העליונות לבין הקומות התחתונות. הקומה העליונה סגרנו חלונות לפני 15 או 17 שנה, ולראות את ההבדלים בין החלונות שסגרנו לפני שנה. אתה מתעסק עם אלומיניום כבר 30 שנה. מה השתנה בתחום? השתנה בתחום שלפני 30 שנה היו פעם מחליפים חלונות מעץ. כל החלונות היו מורכבים מעץ, לאט לאט הפכו אותם לאלומיניום. פעם היה העץ הוא פשוט מאוד מרכב, אז הפכו את זה לאלומיניום. האלומיניום השתנה מכיוון שכל פעם היו מכניסים דברים, אלמנטים חדשים. תראה לי בעצם מה היתרונות של האלומיניום הזה. היתרונות באלומיניום הזה שהוא קודם כל צבעוני, הוא אטום לגמרי, אפשר לפתוח את החלון כשהוא נגרר, יש בו מברשות וגומיות, אפשר לשמוע את הרעש בכל שהחלון פתוח, לסגור את החלון, שומעים כלום, הרמטי לחלוטין. זה שינוי גם מבחינת נוחות וגם מבחינת אסתטיקה ויופי. ודאי, גם אסתטיקה ויופי. היום אפשר לצבוע אלומיניום באיזה צבע שרוצים. פעם זה היה רק או לבן, או שחור, או ברונזה. זה הכל, שלושת הצבעים האלה. היום עושים את זה באיזה צבע שרוצים, אדום, ירוק, צהוב, כחול. מגוון רחב מאוד, וזהו. ואפשר בכל צורה גמישה. אפשר להגיע לכל צורה גמישה, עובדה שרואים פה מרפסת פנורמית, זכוכית עגולה. וזהו אלומיניום מכופף בכלל. אוקיי. זה אלומיניום בלגי? אלומיניום בלגי זה לא בדיוק אלומיניום, זה אלומיניום של חלון הזזה. אלומיניום בלגי זה בצד השני. אז בוא תראה לי בבקשה. פה אתה יכול לראות אלומיניום בלגי, שרואים את הפתיחה שלו בצורה כזאת. שימו לב לפרופיל הצר והדק עם זכוכית כפולה. עכשיו, בירושלים, בגלל הקור, אז הזכוכית הזאת היא מבודדת, היא זכוכית מידודית. גם קור וחום וגם רעש. אפשר להרגיש, לפתוח, לשמוע את הרעש בחוץ, לסגור, לא לשמוע את הרעש בחוץ. כשנכנסתי מקודם, שמתי לב שהחלונות אטומים הם קהים מבחוץ. נכון, זו זכוכית רפלקטיבית, כאשר מבחוץ זה כמו ראי, מבפנים אנחנו יכולים לראות החוצה, מבחוץ אנחנו יכולים לראות פנימה. איזה זכוכיות עוד יש? יש עוד זכוכיות, אפשר לראות את זה שמה, זכוכית בהתזת חול. אוקיי, פה אנחנו רואים לראות דלת אלומיניום, גם כן בלגי, עם זכוכית מיוחדת בהתזת חול, גם כזכוכית בידודית, בהתזת חול בצבעונית. צבע ירוק, או תכלת, או כל מיני, איזה צבעים שרוצים יכולים לעשות בהתזת חול. שלום יעקב. שלום.